השעה של הקלה המשמעותית, אין ספק שהצדק יצא לאור. שלושה חודשים של סיוט, של עננה שמרחפת מעל ראשי, עננה שאין לה שום בסיס ושום שחר, עננה שבעצם ציבו מעליי אנשים עם בעלי אינטרסים פוליטיים בעיקר, ואנשים שרצו לפגוע בשמי הטוב בכבודי, על מנת להשיג הישגים פוליטיים ולא לייתר את יום הבחירות. החוק הזה לדעתי הוא לא מיותר ולא צריך אותו, והנה הראיה לכך באמת מה שקרה היום. טוב, עכשיו אני אגיד לכם, היה פה תרגילון קטן. כולם יודעים שהולכים לחוק ההמלצות, פתאום המשטרה ממליצה בפומבי על סגירת התיק, מה שבדרך כלל לא קורה בפומבי, אלא בדרך כלל הפרקליטות מודיעה על סגירת תיק, ועם כל כבוד למשטרה, גם בנושא הזה אני לא רוצה שהם יסגרו את התיק. מי שצריך לסגור את התיק ולהודיע זה הפרקליטות, כי לא בארצות הברית, סליחה, אני רוצה להגיד לכם משהו, בדקתי את הנושא, אני. ה-FBI, המשטרה האמריקאית, הסקוטלנד יארד, אף אחד לא ממליץ. לא ממליצים, אין כזה דבר, אבל תגיד את המשפט הכי חשוב. מה זה לא נמצאה תשתית ראייתית בתיק? תגיד מה זה, תגיד מה זה. אין כלום. יפה! למה אתה משתמש באלבנש? ים אקונומיקה שפכתם עליי. מה זה אין תשתית ראייתית? חרת בלולו, זה אומר אצלי בשכונה, אתה אומר, זה אחותו, ראיתי אותה הולכת עם דוד. אבל ככה זה עובד. אבל אין לו אחות בכלל. מה זה משנה? אבל אני צועק את זה כבר שנה. העובדה שיש תיקי מודיעין שמספיק שאני אגיד עליו משהו ויכולים להחליט אם לפתוח חקירה. גררו את רמי לוי. גררו את רמי לוי ויורם שמעון בבוץ, שהפכו עליהם זפת, העבירו אותם דרך נוצות, ואז הריצו אותם בכיכר העיר. לא היה עיתון אחד שלא כתב על רמי לוי, הטייקון המזרחי הגנב, הילד שעלה מגדולות גונב, כולם לכלכו עליו מכל כיוון אפשרי. אין כלום! תגיד! אם יש משהו שאנחנו ארץ אוכלת יושביה, זה הדברים האלה. אנחנו עסוקים יום יום ושבוע שבוע בשפיכת דמם של אנשים. יש פה קשר לא קדוש, תמה, בין משטרת ישראל לעיתונות לפרקליטות. זה ארגנטינה של שנות ה-70, זה גועל נפש. לא זורקים אנשים במטוסים. אנחנו נשלם כחברה. כן, כן. עוד לא זורק. חכה? לא, לא, חזור. לא זורקים. מרוצצים פה רק לאנשים את הראשים ברחובות שהם לא יכולים לצאת, ואחרי כמה חודשים ששפכים את דמם, בעמוד 18 אומרים, בעצם אין כלום. איפה אנחנו? איך אנחנו לא מתקנים את זה? פליישמן, חוק ההמלצות, הוא מתייחס אליו, אבל שוב, בדרך כלל מי שמודיע על סגירת תיקים זה הפרקליטות ולא המשטרה. שוב, אבל אנחנו מגיעים לדיון של ההתחלה. חוק ההמלצות הוא נחמד, הוא אחלה, סבבה, אני בעד, מגניב. זה רק תרגיל התחמקות מזה שיבוא מישהו בממשלה, נגיד גלעד ארדן עם אלשך. הוא מפחד! או נתניהו עם צה"ל. מפחדים! מפחד? תניח את המפתחות, תודה רבה, אני אבחר מישהו אחר שיעשה את זה. זהו. דדה. אני חוויתי את זה ממקום ראשון, איך העיתונות והמשטרה עושים יד אחת עם השנייה והורסים בן אדם. אז אני מותרתי בגלל זה. עכשיו, בן הזוג שלי, כשהוא נעצר, כן הוא נעצר, לא נדבר על איזה אווירה, כי זה לא לתוכנית הזאת, לא משנה, כשהוא נעצר, למעצר שלו הגיע צלם של אתר חדשות ידוע. ומי הדליף לצלם של אתר חדשות ידוע? עכשיו, עוד בטרם הוא נשפט, עוד בטרם שללו לו מה שלא שללו לו, עוד בטרם קרה כל זה, הוא כבר היה אשם בעין הציבורית. כי ברגע שיש תמונה שלך, נגרר לתחנת משטרה, באוטו משטרה, אתה אשם. רק בדיקטטורות המשטרה והתקשורת משתפים פעולה, ותראו, שנייה, המשפט חשוב. ממש כואב, ממש כואב. תראו, סיימת? לא, אין לי מה להגיד, רק שאנחנו לא, זה היה שטות, אבל כשזה המקרה כזה, תראו מה קורה, אבל תוך כדי שאנחנו מדברים, כולנו בתוך התהליך, עושים את אותו הדבר עכשיו לדוד ביטן. אנחנו לא יודעים אם הוא אשם. אני לא חושב, אני מאמין לך. הנה היום במקרה כתב של ידיעות הלך עם הבן שלו לאורתופד, הוא מספר, ובמקרה הם צילמו את האירוע. אני לא מחכה לשם של האורתופד. שוב, תקשיב, שוב, תוך כדי שאנחנו מגנים את זה, אנחנו מתפתים להאמין ושמספרים על ביטן. אל תאמינו להם. ויותר מזה. אל תאמינו להם. והנה...